טוב, אנחנו הפטריוטים, אני אותם זימרי, אחרי 10 ימי בידוד, יש 10 ימי תשובה, אני 10 ימי בידוד, אני מזהיר אתכם מראש. אם מישהו מכם מקבל הודעה שהוא מאומת בקרוב, לא מודיע לי, בסדר? כי זה לא יקרה עוד פעם. בוא נגיד ערב טוב לכל מי שהגיע אלינו היום, אבי גרינצייג, מה שלומך? אני מצוין, אני לא אחרי בידוד, אני מקווה שאתה לא תכניס אותי לבידוד עכשיו. אבל תגיד לי, אתה גר בעיר אדומה? בוא נפש. אתה גר בעיר אדומה? אני בירושלים, השכונות החרדיות, ברוך השם, ירוקות ברובן. אני ירושלמי, גר ברמות. עברתי היום בבני ברק. אם זה היה באוויר, אם היה קורונה באוויר, אולי כדאי לך לתפוס מרחק, אבל בגדול בסדר. דבר לכיוון הזה, מתן פלג, ערב טוב. מה נשמע, הכל בסדר? בסדר, אפשר כפיים. כן, אפשר. אין לנו עדיין את השמאלני שיעורר את האמוציות. זהו, אין את ה... עוד מעט, הוא יהיה, כן, מתן, מה עולה? בסדר, טוב לראות אותך אחרי 10 ימי בידוד, אני מקווה שאתה בסדר, שמח. וזהו, מה יש לי להגיד? אני מקווה שלא כל מדינת ישראל תיכנס עוד רגע לבידוד. לא. מטריד מאוד. טוב, ללי, מעדכנים אותי שכרגע אותך עדיין לא שומעים, אז אני אדבר בשמך. מה שלומך, ללי? בסדר, הכל בסדר. אני רק אגיד שללי גרה באלי, והיום הם חגגו שם 36 שנה. וואו. ובכניסה מיוחדת, עוד לא, טוב, הוא נכנס לסדר אותה, שנתחיל בינתיים עד שיסדרו את המיקרופון. יאללה, בוא נתחיל. אני רק אגיד לפני זה, שבפינת השמאלני המוכה והעמוקה שלנו, יושב כיסא ריק, זה לא רמז לשמאל ולמצבו. אורי זקי שלנו תקוע בדרך, נקווה שהוא יגיע בהמשך. יכול להיות שהוא עוד לא החליט אם הוא בצד של עופר שלח או של לפיד. זהו, גם אני רציתי, הוא גנב לי את הבדיחה, כן, גם אני רציתי מה של עופר שלח. יש עוד זמן עד לבדיחות האלה, בואו נתחיל. במשך חודש שלם היינו ברמה של תחלואה גבוהה, אפילו גבוהה מאוד, אבל יציבה. בימים האחרונים חלה עלייה, ועלייה דרמטית מאוד אתמול. אנחנו החלטנו היום בקבינט הקורונה לעשות מאמץ בלימה מיידי נגד העלייה הזאת בתחלואה, וקיבלנו החלטה להפעיל סגרים על הערים האדומות. משם יוצאת הדבקה גם לתוך הערים עצמם וגם ליתר אוכלוסיית ישראל. אני מבקש את שיתוף הפעולה של כל אזרחי ישראל, על מנת לבלום את התחלואה הזאת. זה חשוב לבריאות של כל אחד ואחד מכם. הסגר בדרך, בוא נגיד את האמת, נכון, זה מתחיל ב-30 ערים אדומות, אבל לפי הטון אתה שומע... מכינים אותך, מכינים כן, אותך. כן, זה מה שנקרא הכנה לסגר. ללי, אפשר להגיד שממשלת ישראל, שבראשה עומד בנימין נתניהו, היא שמדבר מאוד בביטחון כרגע על המצב, נכשלה? תקשיב, קודם כל אני רוצה להגיד משהו. זה שאנחנו קוראים שכל ישראל עכשיו הופכת להיות אדומה, זה עוול לכל אוהדי הכדורגל של ביתר ירושלים, קודם כל. אני ממש ממש, הבן שלי עכשיו עוול על זה והוא ממש עובד קשה. ללי, תני לי לספר לך משהו, היכולת של ביתר ירושלים זה עוול יותר גדול לאוהדי ביתר ירושלים. בוא, לא נדבר על מכבי חיפה, טוב? תעשה לי טובה. היא בסדר בינתיים. אבל בכל... ואנחנו צוחקים, 3,000 נדבקים ביום? לא, זה קטסטרופה. זה ממש קטסטרופה, ואנחנו ברור, כמובן שאנחנו הולכים לסגר מלא וצריך להתרוקנן לזה, ועוד מעט חגים, וזה הולך להיות החגים ממש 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 עצובים. אנחנו לא הרגשנו את פסח השנה, נראה לי שאנחנו לא נרגיש את ראש השנה, והממשלה כן, לחלוטין, יש פה תקלה מאוד מאוד גדולה, היא לא מדברת אחד עם השני, הם לא מדברים באותה שפה, יש החלטה שמתקבלת למחורת השר. כן, אבל אולי קל לנו על הממשלה, מתן, אני הולך ברחוב, אני הייתי במלון לפני שבוע, אני רואה את האנשים, אני רואה את ההפגנות, אני רואה מסעדות מפוצצות, אני רואה כל הזמן הופעות. אולי עם ישראל אומר דבר פשוט, הוא אומר, עדיף זקנים מתים מצעירים עניים. טוב, זה קצת פרובוקטיבי לומר, אבל אני אגיד לך את האמת, שום ראש ממשלה ושום נציג ציבור לא יוכל לעשות קסמים אם החברה לא תשתף עם זה פעולה. ואני מסכים איתך, האמת, אני לא מבין בכלל את האומץ של אנשים. אנשים יושבים בתוך מסעדות, בפנים, שעה, שעתיים. תנסה להזמין מקום למסעדה, אגב. אני מזמין אותך. תראה, אגב, הדבר היפה, אגב, בכלכלה הישראלית, שהכלכלה הישראלית באמת נתמכת על ידי חברה שהתרבות שלה היא קנייה. אנחנו יודעים לחלץ את הכלכלה הישראלית החוצה ממשברים. אבל אנחנו מכניסים את עצמנו, כן, למשבר יותר גדול, וזה תעודת עניות לחברה. יש עוד משהו שלדעת גורמים בכירים בממשלה, גורם לכל נושא ההדבקה הגבוהה. בוא נראה ציוץ מהיום של מיקי זוהר. לא ייתכן שיוטלו סגרים על ערים אדומות בלי שההפגנות יופסקו לאלתר. אין בר דעת שיוכל להסכים עם מצב בו אלפים יתגודדו ברחובות ירושלים בזמן שאנשים יחויבו להישאר בבתיהם. אני שואל אותך, אבי, אולי מה שצריכים לעשות חרדים בערים אדומות הוא לשים קומפלט... להפגין. לא, לשים קומפלט באוטו שלט ביבי הביתה, ואז בעצם מותר להם לנסוע. יש כאלה שכבר ממצים את זה. בחתונות החסידיות שכל כך תקפו לאחרונה, היה איזה בחתונה חסידית שכבר תכננו להכין הרמה של פלקטים של ביבי זה, ולשלוף את זה. ועכשיו אני אנסה לאתגר אותך. תקשיב, ההדבקה הכי גדולה בציבור
החרדי, בציבור הערבי, על מה אתם מתבחינים? זה לא מדויק. קודם כל, המספרים של החרדים ירדו דרסטית. בסיבוב בגל הראשון היינו אחוז גבוה יותר, לא נעים להגיד. ועדיין גבוה. 60-70 אחוז, עכשיו אנחנו על 20 אחוז בקושי מכלל הנדבקים. וגם אלה, 20 אחוז האלה, רובם זה צעירים בקפסולות האלה של הישיבות, שזה לא באמת מעניין אף אחד. עם 700 מתוך הנדבקים אתמול, זה בחורים בישיבות שסגורים בתוך עצמם עד חודש קדימה לפחות, ואף אחד שם לא בקבוצה. למה? הם יחזרו הביתה לחגים. עד החגים הם סגורים. החגים יש בדיקות וזה... הם לא עושים קניות? הם לא יוצאים מהישיבה. לא, הם חותמים על התחייבות, כולל ערבות כספית גדולה מאוד, לא יוצאים מהמתחם. אסור להם לצאת מהמתחם. כל הרעש הזה שעשו... מה האחוז בחברה הכללית בבני ברק? בחברה, מה שנקרא שלא מישהו. יש פה עוד קטע מאוד מאוד דוחה של פרופסור גמזו, שאני מניח שעוד נתחון אותו פה הערב. הוא מתעקש להשאיר, לצורך העניין, יושבים בכרמיאל בישיבה 300 בחורים חולים, כן. אוקיי? אבל הם רשומים כחולים בערי הבית שלהם. הם רשומים כחולים בביתר, באלעד וכולי, והם לא חוזרים לשם ולא יכולים לחזור לשם. עכשיו, מה קורה? הציבור החרדי נזוק פעמיים. מצד אחד עושים רעש על זה שהדביקו חרדים, הדביקו את כרמיאל. מצד שני עושים רעש על זה שבני ברק מעל הסף, אבל לא זה נכון ולא זה נכון. בכרמיאל הם סגורים במתחם, בבני ברק המספרים האלה לא נכונים, כי הם במולין, הם מלונית קורונה, ממש מלונית. אני רוצה להראות לכם עוד ציוץ מהיום, ציוץ ש... איך נאמר, מהאיש שלא מפסיק לצייץ ודברים שאפשר לדבר עליהם, בואו נראה שנייה. משה... חשבתי יאיר גולן. לא, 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 זה בהמשך. משה בוגי יעלון. הסגר המלא היה חלק בלתי נפרד מהתוכנית הפוליטית של נתניהו, דיכוי המחאה, השלטת משטר חצי צבאי והגבלות חמורות על חופש התנועה. בדרך הוא מחריב את הכלכלה, פוגע במגזר העסקי, מחריב את העסקים. תקשיבו, זה ציוד של מכחיש קורונה, אם אני... אני ספרתי שבע שורות של יעלון בלי המילה צוללות, וזה הישג, בלי יעלון זה מחמור. אני אגיד לך, אחת הבעיות במשבר הזה של הקורונה, שיש המון קופצים עליו, אוקיי, המון בעלי אינטרס. יש את מבקשי רעתנו, כן, הקרן לישראל חדשה וארגוניה, שאוהבים לפתוח פצעים. ויש את בעלי האינטרס הפוליטי שאוהבים לחפור. הפגיעה הזאת באמון המדינה, זה אחת הסיבות, אגב, שיש קורונה. אנשים כמוהו שמדברים נגד המשטרה, שמדברים נגד המדינה, שאומרים שבחסות הקורונה הופכים את ישראל לדיקטטורה, זאת בעיה כל כך חמורה. אני באמת חושב שהמון אנשים שסבלו מהקורונה, ברוך השם, הרבה גם שהחלימו, אבל אנשים סבלו מהמחלה הזאת בגלל שכמו בוגי יעלון, שמעודד את האנשים לשבור כל עול. הוא לא הראשון, הוא לא... כן. לאלי, יצטער. איך האופר שלך יכול להיות מנהיג מפלגה? כן, בטח. בטח. אופר הוא איש מוכשר, הוא איש עם ערכים. ואם הוא ייבחר, אם יהיו בחירות, אתה תישאר ביש עתיד? אני, מה זאת אומרת? יש עתיד, אם יפעל חיי, אני אומר שוב, אתה שואל אותי, בוודאי, שיש, רגע ואו גם אופר, מאיר, אורנה, יש סדרה שלמה של אנשים שיכולים להנהיג מדינה בתוך יש עתיד. אני רק שאלתי, אם יהיו בחיים בפריימריז, והיה והוא ייבחר, האם תישאר? ובוודאי... דמוקרטיה ביש עתיד, ממש חזון אחרית הימים. לא, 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 לא. חבר'ה, תירגעו, אני יודע, אתם מהצד שחושב שזה תיאטרון, נכון? כבר לא. כבר לא? כבר לא. אוקיי. לא, לא, אני כן חושב. אוקיי, הוא חושב שזה תיאטרון, נתחיל איתו. המבחן, אם זה לא תיאטרון, המבחן יהיה אחד. בפריימריז אמיתיים יש לכלוך גם שיוצא החוצה. ביום שאופר שלך יתחיל לטנף עליו. אבל הוא התחיל. לא. הוא התחיל, הוא אומר, מה זה אמירות גוסר כאלה שלא אומר? צריך מישהו שיש בו אמון, זה שטויות. ביום שידלפו הקלטות אחד על השני, ביום שנראה חומרים באמת בעייתיים שיוצאים מתוך המפלגה, התנהלות כספית, אישית, דברים כאלה, אז תדע שזה פריימריז אמיתיים, עד אז זה קשקוש. וגם כשנראה פריימריז לרשימה. עד עכשיו זה הצגה של לפיד בקנה בביבי שעשה משהו מול שר וזה, והוא אומר, אוקיי, זו הזדמנות שלי. אז אתה חושב שזה מתוכנן? הוא צריך לצאת מנצח, כן. לא, מה, מתוכנן, מה שאופר שלך משחק... לפיד בחייו לא ראה כותרת לפיד ניצח, אוקיי? בעולם לא ראה, זה חסר לו, באמת חסר לו כותרת. מה, ואופר שלך מוכן לשאיר על הגלגל הזה? לא, לא, הוא בנדה. לא, לא, הוא בנדה. תקשיב, אני לא אפרגן ליאיר לפיד כמעט על ובעיהם יודע לעבור מסך ותקשורת בצורה מדהימה, אחד הטובים בארץ. פרזנטור מצוין. ועדיין, אפילו פה, בקטע הזה ששמעת, ואני שומע אותו בכמה קטעים, הוא מגמגם, הוא לא בדיוק יודע איך להגיב, וזה כמו צהל במלחמת יום כיפור ביום הראשון. עד שאני אראה קרב מלוכלך, קרבות, אני לא מאמין. הוא מופתע. הוא מופתע, הוא בוודאי שהוא מופתע. אולי גם קצת מפחד, הוא בכל זאת לא ניצח. לא, אני לא חושבת שהוא מפחד. אם זה היה מתוכנן, הוא היה יוצא ומברך, והוא אומר, אנחנו מפלגה הכי חשובה בארץ, ואני מזמין את זה, וזה חשוב לנו, וביחד, ונעשה, ונתמודד. אז לכן אני עוד פחות מבינה את התגובה שלו, כי התגובה שלו היא קצת היסטרית. כן. בעיניי. ואסור לו להיות היסטרי, זאת אומרת, הוא צריך להיות עם ביטחון עצמי. רגע, אתה כאיש תקשורת חושב שזה מבוים? אני כאיש תקשורת חושב ש...
מה שנקרא, הם מספיק מתרוחקמים בשביל לעשות את זה. וואי, מדרחון. תגיד. אתה עדיין חושב ככה? כן. אני חושב שזה יכול. המפלגות החרדיות אתמול. או, זאת השאלה, זאת השאלה, כן. אגודת ישראל ביד זה, עם עופר שלח נשב. עכשיו פתאום לפיד כבר נכנס לאיזה סטרס. פתאום יש מצביעים אולי שירקוים שלח. ודאי, עכשיו אני אומר לך יותר מזה. גם בש"ס מדברים על הודעה כזאת, על אופציה להוציא הודעה כזאת, שעופר שלח יותר מקובל מבחינתנו. לפיד הוא סמל של שנאת החרדים. עם עופר שלח יש מה לדבר. לא יהיה להם טוב אגב עם עופר שלח גם. עופר שלח הוא שמאל קיצוני. זה לא משנה, הם לא באמת... אף אחד לא חושד שימליצו על עופר שלח לפני עניין נתניהו לנשיא, כן? זה לא הנושא. אבל זאת באמת השאלה. עופר שלח יכול להביא את יש עתיד למקום שיאיר לפיד לא יקרה? לא, ממש לא, זה לא יקרה. זה לא יקרה, בחיים לא. זה לא יקרה, וזה גם אם הוא יבטיח גם עם החרדים וגם הערבים, והוא יעשה שלום עולמי, זה לא יקרה. בוא נסכים, בוא נסכים. אין מה לעשות, מפעל חייו הוא צודק, זה באמת נכון, שיש עתיד זה מפעל חייו. זה מזוהה איתו. זה מזוהה איתו לגמרי. אני חושבת שזה יותר... אבל עופר שלח לא מביא ניסוי של עופר שלח לחבירה עם יאיר גולן, עם מפלגה אחרת. זה נראה לי הכי הכי... חבר'ה, אני מבקש לעצור לשנייה, כי מי שבקיא בתחומים האלה הוא מי שעומד להיכנס לאולפנינו עכשיו. האיש שהולך לספר לנו שעופר שלח הוא המועמד המרכזי של מחנה השמאל. עד שהוא הגיע... רגע, איפה השם? עד שאורי הגיע, אני לא הבנתי בכלל למה אנחנו מתעסקים בזה, כי הרי מה אכפת לנו איך השמאל מחלק את הקולות שלו? יש עתיד אחד, יש עתיד שתיים. אני חושב שזה כן מרתק דווקא. אוקיי, תגיד, התיאורי התחבר. תראה, זה מעניין מאוד מה שקורה ביש עתיד, וזה מעניין מאוד אם יהיה פה מפץ בשמאל. השמאל קמה למנהיג, פיצוצים כאלה כל הזמן. רגע, אורי, אתה מחובר? מחובר, תקשיב, יש לך 30 שניות, יש לך 20 שניות לתת את דעתך על קריאתו של עופר שלח לפריימריז ביש עתיד. אני בעד פריימריז בכל מקום, אני נגד מפלגות דיקטטוריות, אני חושב שזה גם יכול לעשות טוב, אגב, ליאיר לפיד. אני חושב שעופר שלח, הנה רגע, יש בעיות. אבל זה מביאה, תראה מה הערוץ עושה לנשיג היחיד של עצמך. הוא מתחרה ישיר שלהם, בואו. אז אני אגיד את הדבר הבא, אני חושב שעופר שלח, אני לא חושב שהוא ינהיג את יש עתיד, אני חושב שיאיר לפיד יותר מתאים ליש עתיד, אני קורא לעופר שלח לבוא למרץ. יופי, אמרתי לכם. טוב, בסדר, ברוך הבא, אורי, כיף שם. מי צייץ? חבר שלנו. טוב, זה תפקיד שלך, ואתה רוצה לקרוא את זה באגה תנכית? אני לא כזה תחזק בתארים, אבל ננסה. לא תסנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את עמיתיך ולא תישא עליו חטא. זה יאיר גולן מעתיק פסוק מויקיפדיה. יועז, אתה שר התקשורת, תפוס עמדה של מנהיגות ופעל להפסקת ההסתה. הימין צבוע, קורא לאחדות אך מטנף, מסית ומסכסך בלי סוף. אורי, אתה תתחיל, כי יאיר גולן, מפלגה שאתה תומך בה, זאת אומרת, לא הסתרת את זה. תשמע, לא הפוסט... יושב ראש ההנהלה שלה. דעתך, האם יש הסתה נגד יאיר גולן? הסתה נגד יאיר גולן? כן. יש הסתה נגד כל השמאל. אני חושב שיאיר גולן, הנאום החשוב שלו, הוליד הרבה מאוד, איך נגדיר את זה בימין? נאצי. נגע באיזה עצב חשוף. הוא לא אמר נאצי, הוא דיבר על תהליכים. כן. תהליכים בעייתיים שאני שותף לחשש מהם. השאלה. לא, לא, בישראל, אבל אתה יודע, לא כל דבר, הוא לא אמר את המילה נאצים, וזהו, דיבר על תהליכים כמו באירופה. כן, לא, הוא רק אמר בשנת 39-45, יש, היו, והיה בן אדם עם שפם. תהליכים וכל זה. אני חושב שבהחלט יש, נמשכת, אתה יודע, אני איש שמאל והרבה מאוד שנים, אני בבית שמאל, כמו שהצופים והצופות שלנו יודעים. יש הסתה מאוד חמורה נגד השמאל. לא, לא, האמת שאני לא מודע לקונטקסט, אני לא יודע למה הוא פונה דווקא ליועז זנדל מכל האנשים בעולם. כי יועז הגיב לזה. אגב, אני חושב שהשמאל... למי שיש משהו חכם... השמאל הרבה יותר מסית, הרבה יותר כוחני מאשר הימין, זה שיהיה ברור. כל הבלוף הזה שהימין הוא מסית, זה... אומר את זה יושב ראש אם תרצו, כן? אז תבין לאיזה מצב השמאל הגיע. לא, אבל ברצינות, זה מה שאתה אומר לי. אז תבין לאיזה מצב השמאל הגיע. לא, אתה אומר את זה, זה לא משנה. מה אתה אומר עליו? בזה שהפלנו את המועמדות שלו לרמטכ"לות. הבן אדם הזה הוא יהיר גולן, הוא סכנה לצבא, הוא סכנה לחברה, הוא אדם מסיד, מסוכן. אבל אתם כבר שקניתם את המוניטין שלכם על מסע הסתה באמת מזוויע, בדיוק בסגנון הזה של שנות ה-30, כנגד הקרן החדשה לישראל. עם שלטים היום בבלפור נגד שוטרים, והשתולים. צדקו בכל המקרים. מה זה צדקו? אני רוצה להוסיף משהו, יאיר גולן במקרה, לא נעים לי. איך אפשר להגיד את זה? זה בדיוק התהליכים שהוא דיבר עליהם, אגב. מילה אחת, הסתה על כל איש שמאל. זה פורח בישראל, אני לא... אני לא מדבר, אני חושב שכיהודים, אנחנו צריכים להימנע מהשימוש במילה נאציזם. אתה יכול לבקר את הנאום שלו, לא להגיד נגדו. הנאום שלו דיבר על תהליכים, הפשיזם שהיה באירופה, הוא לא היה רק הנאציזם, היה משהו שהוא הרבה יותר
דבר על זה גם לא מוכר. בגלל ההשמדה של העם היהודי, הוא מיוחד. מילה אחרונה. לבוא ולומר את זה לחברה הישראלית, שהיא החברה אולי הכי תוססת וחופשית, בוודאי במזרח התיכון ובאפריקה, אבל גם בכל, באחת המדינות המובילות במזרח התיכון בעולם. במזרח התיכון זה אני, זה לא קשה. זה לא קשה. ואנחנו דווקא הולכים לכיוון שלהם. אורי, מרגישים שהגעת, אבל מה לעשות? רגע, לא, אתה לא יכול, אתה אחר כך תגיד, אנחנו חייבים, חייבים, חייבים לצאת לפרסומות. שמרו את האנרגיות האלה, זה בא לי טוב, כבר חוזרים. הפטריוטים, חזרנו, ארוחות באולפן סוערות, אורי הגיע, מתן נכנס לקצב, ללי בשלה, ואבי, ואבי נותן עבודה. בואו נדבר על כנס מאוד חשוב שהיה היום. יש לי עוד משפט אחד שאני חייב לך, תזכור. בואו נתחיל. ניתן לצפות שגם רשויות השלטון וכל אחד מראשיהן יקיימו התבוננות פנימית כזו, ויתקנו את הטעון תיקון בביתם פנימה, לפני שהם יורים בליסטראות, של ביקורת כלפי אחרים. הביקורת כלפי אחרים היא לגיטימית כמובן, אך כאשר היא מושמעת מפי גורם שלטוני בכיר, בהחלט מותר לצפות כי היא תהיה עניינית, הוגנת ולא פופוליסטית. לצערי, הדברים שנשמעו בוועידה הבוקר מפי יושב ראש הכנסת אינם עונים על ציפייה זו, לא מבחינת התוכן ולא מבחינת הסגנון. אסתר חיות בכנס בעוד מופעת של כהן אלה. ללי, תגובתך. קודם כל, היא מדברת על עצמה כאילו? לא, האמת שהיא מדברת על דברים שאמר יריב לוין באותו... לא, בסדר, אבל זה מאוד נראה שהיא מדברת על עצמה. ניתוק כזה, הרבה זמן לא ראיתי. האישה הזאת שהיא לגמרי, לגמרי גוף שלטוני שמביע ביקורת ארסית, ושהיא לא צריכה, אתה יודע מה, היא לא צריכה לעשות ביקורת. זה מה שטוב בשמאל. שהם לא מתיחים ביקורת כי יש להם המון המון כוח. היא בשמאל. בית המשפט של מדינת ישראל, היא בשמאל. זה בדיוק לאן שהגעתם. אתם מחריבים פה את הממלכתיות. איפה ז'בוטינסקי, איפה בגין? זה לא מה שפה זה הרבה. הגעגועים לבגין הגיעו. אתם האנרכיסטים היחידים פה הרי. אתם האנרכיסטים. בזמן בגין וז'בוטינסקי לא היה אנשים כמו אסתר חיות וכל בית המשפט העליון. מנחם בגין, לא היה את הדבר הזה. מי שהוביל את הבחירה של אהרן ברק לבית המשפט. היא יושבת באחד המקומות הכי הכי משפיעים בחברה הישראלית. היא לא הכי משפיעה בחברה הישראלית, היא לא צריכה להטיח ביקורת, בסדר? והיא משתמשת בכוח שלה כדי להחריב את כל מה שיקר לנו ויקר לימין ויקר לעם ישראל. אתם רוצים לראות מה הקפיץ אותה שנייה לפני שנמשיך את זה? בואו נראה את הדברים של יריב לוין. מה שהורס וקורע את החברה הישראלית לגזרים, אלה הם החלטות שאף אדם בר דעת לא יכול לקבל אותם, שבינן לבין עולם המשפט בכלל אין שום קשר, שהן כולן תולדה של השקפת עולם. כן, זקי, מה הבעיה שלך? אומר יריב לוין, היא קוראת החברה הישראלית, הוא אומר את זה גם מסיבה נכונה כשאני חושב על זה, כי היא לא נבחרה. החלטות של ממשלה מותר להם לקרוא החברה, כי היא ממשלה נבחרת. היא לא נבחרה, מה הבעיה? קודם כל, היא נבחרה בשיטה שבה ממונים שופטים בישראל, שאגב, לא טובה. היא משקפת מצוין את כל ההיבטים. את האג'נדה של הקליקה. הרבה יותר טובה מכל שיטה שאני מכיר בדמוקרטיות אחרות, אגב. כן, בהחלט. אני אשקט, אבל ותפקידה של הרשות השופטת, אמרתי את זה כמה פעמים במשדר פה, וצריך כן לעבור אולי לשיעורי אזרחות חזרה, באמת חלק מהאנשים צריכים לעשות אותם. איך אתם שולחים אותנו בחזרה לבית ספר? לא, כי בית המשפט העליון, ובכלל מערכת המשפט, תפקידה בדמוקרטיה, יש הבדל, בדמוקרטיה יש, אכן, הממשלה נקבעת על ידי הרוב. והחקיקה נקבעת על ידי הרוב, ודווקא בית המשפט הוא שלטון העם. למה הוא שלטון העם? אתה לגמרי מתבסס על זה עממי, חבל על הזמן. כי הוא גם מייצג את המיעוטים, את כל המיעוטים באשר היהודים. אתה לגמרי מתבסס על משהו שלא קיים. ולכן, יקירי, אין ספר יסוד בדמוקרטיה שאומר את הדברים האלה. בכל דמוקרטיה בעולם. אני מזמין לעבור אותך על אובס, על לא. אין שוב, נעבור על כולם. אף אחד לא אומר את השטות הזאת. נעבור על כולם. נו באמת, נו באמת. כולם אומרים שנייה. אני אראה לך, אוקיי, אתה רוצה, שנעבור את הדברים שלי משפטי, מה שאתה רוצה. אבי, אין בסיס להצעה הזאת. הוא אומר, הם מגנים על מיעוטים. לא, להגן על מיעוטים כן, אבל לא להיבחר בצורה כזאת. מה זאת אומרת? אז איך היא בחור? הוא עשה לנו סלט. בארצות הברית, על ידי העם. בארצות הברית, אגב, אותו בית משפט שיש פה, שיש שם עיוות מאוד גדול, כי השם, כי השופטים שם, משמאל ומימין. כן, כן, כי הנשיא ממנה באישור הסנאט עד מותם. נכון, אבל חוץ מלפני 30 שנה מישהו מינה, הוא נשאר שם, יש שם בעיה עם זה. אפילו בית המשפט היום, שיש בו רוב שמרני,
הופך כל הזמן החלטות של טראמפ. אבל לפחות הוא נבחר. לפחות הוא נבחר. הוא לא נבחר. אני אנסה לשנייה להפתיע ולצאת רגע מהשמאל-ימין בנושא של בית המשפט העליון והמערכת המשפטית בכלל. אוקיי? אני חושב שאחת הבעיות הגדולות זה שאותם שופטים ואותם משפטנים בועטים כל ביקורת החוצה בחזרה. אני לא ראיתי בתקופה, בשנתיים, שלוש האחרונות, שום שופט, שום נשיא, שום יועץ משפטי לממשלה שאומר, רבותיי, יכול להיות שחלק מהביקורת היא עלינו. תמיד מאשימים את ביבי, תמיד מאשימים את הפוליטיקאי. עכשיו, לא, אנחנו במצב שמעל 50% מהחברה הישראלית, יש לה משבר אמון חמור. למה? עם מערכת המשפט. כי יש לה רמות של תחקירים מערכת המשפט. הרמות של תחקירים מעטי. לא, זה לא עכשיו. אורי, זה נכון. שיש נגדו כתב תחקירים שלי, מה נתנהל? מה זה קשור? מה זה קשור? אבל כשאתה בתוך כזאת הכחשה... כשאולמרט היה שם, אני לא עשיתי את הדבר הזה. שנייה, הוא עשה. הוא עשה, ללי. לא נכון. רגע, מתן, שנייה, ללי. אני ממש ממש מתחברת למה שמתן אומר. יש פה בעיה אמיתית ועמוקה. היא מדברת על זה שמותר להטיח ביקורת, היא לא מוכנה לקבל רבע ביקורת. ברור. לא מוכנה. היו תחקירים של קלמן ליבסקין. אף אחד לא עשה, לא, היא, היא לא, לא ענו על זה בכלל. הם לא מרגישים שהם מורמים לא מעט. מדובר, לא מדובר באלים או בני אלים. והתחושה של חוסר אמון של הציבור, זה בגלל, אבל... לא, תחושת חוסר אמון של הציבור, זה בגלל שהנשים האלה מרגישים מורמים לא מעט. לבקר, הם מנותקים לגמרי. יש מישהו שבא לבקר ואתם מקבלים את המשפט שלו? אני עבדתי, אני אומר שוב, אני לא אצל המשפטים, הייתי יוצר המשפטים, לא עשיתי את ידו, עכשיו, יש מישהו שהביקורת שלו מתקבלת? יש מישהו שהביקורת שלו מתקבלת? מה זאת אומרת? קודם כל, בית המשפט עצמו היום הוא הרבה יותר מרוסן מאשר בתקופת מאי. בוודאי שכן. בתוך כך, אם מישהו מעלה על דעתו שאותה פרקליטה או כל פרקליט אחר יושפע מעבודתו המקצועית כהוא זה מאותן התקפות אישיות, אז אני מבקש להודיע כאן שהוא טועה. אנשי התביעה הכללית ואני בראשם נמשיך ולפעול אך ורק מתוך שיקולים ענייניים בהתאם לדין ולא מתוך שום שיקול אחר. אבי, מה אתה רוצה? אומר לך שיקולים ענייניים. לא, הוא לא שם דבר אומר. הוא אומר, אם מישהו חושב שאנחנו משפעים, מישהו חושב שאנחנו בני אדם שמושפעים, לא, אנחנו מלאכים. זה הסאבטקסט שלו. הוא בין האלים. אין שום הסבר אחר למשפט המפגר שהוא אמר כאן. אני לא מושפע, אנחנו אנשים שלא משפעים משום דבר. זה קצת מוזר בהתייחס לכתבה האחרונה של אבישי גרינצייג בגלובס, על כך שמנדלבליט עצמו ביקר את הפרקליטות, על זה שמנסים ללחוץ עליו דרך התקשורת. הוא בכלל לא צריך להניח את המפתחות מזמן וללכת. הרי תשמע, הוא קרא את העם. הוא קרא את העם. הרי היה כמעט שנתיים של הפגנות של השמאלנים נגדו, ואחרי זה של הימנים נגדו, וכולם נגדו, ולמה? כי לא מאמינים לו. יש משבר אמון איתו. הפוך, גוטה. מה? זה בדיוק מוכיח שהוא עניינך. והוא דולך וממנה את עצמו לפרקליט המדינה, הבן אדם הורס במו ידיו את מערכת המשפט של מדינת ישראל. אתה לא רואה בזה בעיה? ראויים ליותר. אני רוצה לדעת, אורי, אתה חושב שזה בסדר? שיועץ המשפטי לממשלה הוא גם פרקליט המדינה והוא לא נותן למנות פרקליט? שאלה טובה, רגע, שאלה טובה. שאלה טובה. זה מינוי זמני שצריך להיגמר. צריך להיות פרקליט מדינה קבוע. מי שכרגע דוחק את זה ודוחה את זה, זה ראש הממשלה הנאשם נתניהו. בגלל זה אין היום ואסור לו להיות לו, וגם לא לאוחנה וכל האנשים האלה, שהם כולם כן, הם פרוקסי שלהם. אז איזה דמוקרטיה אתה מקבל? רק לך מותר לבטל. למי הדמוקרטיה כרגע שראש הממשלה הוא נאשם, שלא זכה בבחירות שלוש פעמים, והוא ראש הממשלה. אבל אורי, אם כבר, אז זאת הבעיה. בגץ אבל אתה חותך חולק עליך. מי שמרכיב ממשלה, הנשיא הטיל עליו להטיל ממשלה? הרכיב ממשלה עם 61 אצבעות, הוא זכה בבחירות. הוא לא זכה בבחירות, כי הוא דמוקרטיה ככה זה נקרא. אם אתם כל כך אכפת לכם, מי שהרכיב ממשלה עם רוב אצבעות, הזכרתם את הנשיא, הזכרתם את הנשיא, יש דווקא עוד ציטוט מאותו כנס, שנראה לי שאפשר להשתמש בנשיא לגביו. בואו נשמע את מרים נאור. אני חושבת שבמובן מסוים, המשפט גם יהיה משפטו של מנדלבליט, והוא יודע את זה, הוא מכיר את זה היטב. שאם התוצאה... הכי פשוט זה לסגור תיק, לא להתמודד. ואני מאמינה, אני אינני מכירה את חומר הראיות כמובן, אבל אני מאמינה שמנדלבליט מאמין שהוא, יש בו כדי לבסס כתב אישום. אני דווקא דיברתי על ציטוט אחר שלה, שהיא אמרה שאני לא מאמינה שהפרקליטות תופרת תיקים, ואז אמרתי לה, דברים רובי ריבלין אולי, הוא טען אחרת. אבל אגב, מה רע בזה, מתן? מה רע בזה? נכון. אני אגיד לך, לא, כי זה אומר שהוא לא ענייני, שהוא לא ענייני. איך את רואה את זה? היא אומרת דבר רבי. היא אומרת שהוא לא ענייני. זה מה שהוא אומר. אתם צריכים להבין, ממילא היועץ המשפטי לממשלה מחזיק, הוא קיים התובע הכללי, עכשיו הוא גם פרקליט המדינה, הוא כל הדברים, וכל הקריירה שלו
יושבת על, על המשפט של נתניהו. לכן, אם הוא היה אדם נקי ללא רבב, הוא היה, גם ככה אף אחד לא מאמין לו, שם את המפתחות ואומר, אני לא נוגע יותר. אם הוא רוצה להיות עם אחד שופט עליון, שהרי יש בו צדק, אין לבן אדם הזה צדק, הוא לא רואה בעיניים. כולם שופט עליון יש רק אחד, והוא אבינו שבשמיים. הוא צריך להגיד את זה. דבר שני, שופט בית המשפט העליון. דבר שני, אביחי מנדלבליט, אדם שצמח במחנה הלאומי, כמו שאתם קוראים לו, למרות שזה לא המחנה הלאומי. דבר שני, מונה על ידי לא צמח. אפשר לראות רגע טיעון? בלי שאפילו לי. האיש הזה, אין לי ספק שהוא הגיע לכתב אישום נגד נתניהו, רק שהוא היה בטוח בוודאות שיש פה עבירות ממשיות, ולכן בזה מרים נאור צודקת. האיש שם את כל כובד משקלו, את כל המוניטין שלו. אתם חושבים שכיף להיות אביחי מנדלבליט? שנתניהו מינה אותו? שנתניהו מינה אותו להיות כל כך נוסף לידי אנשים האלה? יש בעיה אחרת כמו שנאור אמרה. לפי מה שנאור אמרה, אסור למנדלבליט להיות מעורב בשום החלטה שנוגעת לייצוג של נתניהו. הדברים האלה, עם המשקל שלו גם על הכף, הקריירה שלו על הכף. אוי נו באמת. כל החלטה שלו על ייצוג של נתניהו. זה בשבילה, זה אינטרס אישי שלו. הוא מול ביבי. כישלון של ביבי. איך אומרים, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. הבעיה שזה מדי עצוב ומדי כואב. נערים חרדים מסתובבים בעיר העתיקה בירושלים ביום חמישי האחרון. זה לא שטחי A. זה העיר העתיקה בירושלים, שטח ריבוני של מדינת ישראל. הם מותקפים על ידי פורעים מקומיים. מה משטרת ישראל עושה? מתעמתת עם הפורעים? מה פתאום? משטרת ישראל מה שעושה? פשוט מבריחה ומניסה מן המקום את האזרחים הישראלים. אבל לא לבד. היא מסתייעת במקומיים, אותם ערבים שתקפו אותם, משטרת ישראל חוברת אליהם, וביחד הם דוחפים את הישראלים מן המקום. זה סיפור הזיה, אבל אני חושב שרוב הצופים שלנו אולי לא בקיאים. יש את הסיבוב שערים של הנערים בעיר העתיקה, אם אתם מכירים. המשטרה בעצם מגלים שהיא משתמשת בסייענים ערבים כדי לפזר את הסיור הזה. אני רוצה להגיד משהו על מה שאמר העורך דין מכוננו. הוא אומר שהם משתמשים במחבלים, בפורעים שבעצמם זורקים אבנים, זה לא נכון, זה שקר גס. היא לא משתמשת באותם אנשים, היא משתמשת בסייענים. בסדר? אלה המקומיים. מה התפקיד שלהם? התפקיד שלהם, בסדר, לעזור להם, אין בעיה. זה נושא אחר, אבל אני רק אומרת, אי אפשר להגיד שהמשטרה משתמשת באותם פורעים כדי להדחיק את היהודים. נראה לי שמתייחסים למקרה מסוים שכן היה סייען שהתלוננו עליו שהוא שחרר אבנים, ואז שחררו אותו כי הוא היה סייען או משהו כזה. אוקיי, עשו טעות. כן, בוא נגיד שראינו דברים מוזרים יותר במשטרת. אורי, אני רואה שאתה קצת משתעמם מהנושא, אבל אני רק אגיד לך, אתה יודע, מדינה שלמה פה עצרה כשעצרו את אמיר השכל נניח, ועשו מזה מהדורות והכל. יש פה ילדים שנעצרו כי הם עשו איזה סיבוב שערים בירושלים, עצרו אותם, שמו אותם בתחנה, ילדים קטנים, ולא רואה את אבירי זכויות האדם גועשים. יותם, קודם כל, אנשים נעצרים כל הזמן שאבירי זכויות האדם נרגשים ונרעשים, ולפעמים התקשורת לא נותנת לזה, התקשורת ואבירי זכויות האדם, כל פעם שאני רוצה להגיד משהו, אני לא מקבל מיקרופון בערוץ 12. זה לא עובד ככה. אמיר השכל בכל זאת הוא תת-אלוף, הוא עניינים, הוא כל הדברים האלה. אגב, אני גם כזה, אני כתבתי, אל תשתמשו במה שעשיתם בצבא וכל זה, זה נוגע לכולם, מינון מגל, דרך נתניהו ועד אמיר השכל, זה לא חשוב, אבל מה לעשות, זה חלק מהעניין במדינה שלנו. אני לא חושב שזה קשור, אבל כל דבר צריך לקשר. אם נעצרו אנשים על לא עוול בכפם, אגב, מי שבדרך כלל עוסק בדברים האלה, באמת, בעיוורון מוחלט, לעמדות הפוליטיות, זה אגודה לזכויות האזרח, באמת, זה ארגוני זכויות האדם. רבין קרא להם אגודה לזכויות חמאס. אני חשתי תוררות. אני אראה לך, אני אראה לך, אני אראה לך את הדוחות, בוא תיכנס, כל שבוע אני אומר, תיכנס לטוויטר. בהתחלה דיברת על אסת, אבל כשאתה מדבר על ארגונים, שמתמחים ומתפרנסים בהגנה משפטית על מחבלים ובני משפחותם, אז זה לא אותו דבר. חוננו. לא, מה קורה לנו? הם אפילו נותנים סיוע כלכלי למשפחות. הם ממש כמו הרשות הפלסטינית. לא, אל תעשה עוול, כי חוננו באמת מנסים להגן על אזרחים ש... אתה יודע מה? זאת אומרת, זה נעצר אחרי שחשפו את זה. אבל כשיש לך פה ארגונים שמגנים על מחבלים באימון של ממשלות זרות והקרן לישראל חדשה, זה לא אותו דבר. הקרן החדשה לישראל, תסיקו כבר מהעיוות הזה. זה שום מדינה בעולם, וזה לא אותו דבר. זה לא כמו הנושא פה הראשוני שדיבר על המשטרה שמסתייעת בסייענים, שיכול להיות שחלקם הם ערבים עבריינים שרוצים גם לזרוק אבנים על יהודים. תכף רק שזה היה הפוך. תכף שמשטרת ישראל הייתה עובדת עם חבר'ה מצהר,
שגם זורקים תוך כדי אבנים על ערבים. ואתה חושב שהיא לא עושה את זה? אז זה היה, מטרף לזד לכולם. מה? השאלה אם היית יוצא על זה, אם היית מגלה שהיא עושה את זה. אני... הם לא עושים את זה, אבל... ארגון בצלם לדוגמה, ארגון בצלם המשוקץ פה, כן? בפינוי עמונה יצא עם דוח מאוד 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 חריף נגד ממשלת ישראל ומשטרת ישראל. אתם, זה שמתן פלג ממשיך במה שדיברתי עליו קודם, בכל ארגון שהוא מבחינתו... איפה זה התפרסם? זה התפרסם במדינת ישראל ובעולם, תתפלא. בחלל. תעשה עכשיו חיפוש בצלם עמונה. צריך לחפש את זה. תעשה עכשיו. אורי, זה ב-2006. נראה לי מצינו קצת. בן כמה היית ב-2006? יאללה, בואו נתקדם. אבי, מתקדמים. מצייץ. טוב, אני מודה שזה סיפור קצת הזייתי. איריס בוקר כותבת ציוץ בטוויטר על איומים מיניים שהיא מקבלת. שהיא מקבלת, ומקשרת את זה לשרה נתניהו, בעצם מה את מתבכיינת? תראי מה אני מקבלת, המשטרה עוצרת אותה לחקירה, כאילו מעכבת אותה לא לחקירה. לא סתם, על הטרדה כן. מינית של שרה נתניהו. כן, כותבת אירס בוקר, מעולם לא הייתי בהפגנת בלפור, שבת הזאת אני אגיע, אני ואתם נדאג שמחר זה לא יקרה שוב. אני יוצא שנייה מהפוזיציה, סיפור הזיה, אבי. אני באמת לא מבין מה קורה פה. אתה יודע מה, הייתי חושב שהמשטרה עושה פה איזה דווקא כזה, כי אחרת מה קטע. יש באמת כל כך הרבה פעילים שמתועדים, מעיפים כל מיני בלונים, ועושים באמת פעולות שהם, אתה יודע, אם נקרא להם הטרדה מינית כלפי שרה נתניהו, היה מקום לעצור, לחקור אותם. שפי פז הייתה ממליצה גם להשאיר אותם כמה לילות במעצר. ודווקא להיטפל למישהי שכתבה איזה משהו מוזר. מה היא כתבה? משהו פה לא ברור לי. לא נראה את זה פה, כי זה מלא ציטוטים מאוד בעייתיים, ששלחו לה מאוד מיניים, מאוד תוקפניים, והיא אמרה, שרה נתניהו, את אומרת, שאותך מטרידים, תראי מה עושים לי, משטרת ישראל, יחידת הסייבר שמשטרת ישראל לקחה אותה, ואני אגיד, אילולי זה היה בתקופת אוחנה וכל הדברים האלה, אני חושב שיש מוטיבציה, זה לא אוחנה עצמו. יש עכשיו מרוץ למפכלות של משטרת ישראל, כולם שם מפקד... קונספירציה בעידה עמוקה. תגיד לי, ימנים לא עצרו על דברים מטומטמים. מפקד מחוז ירושלים. ימנים לא עצרו על דברים מטומטמים, לא יחקו על דברים מטומטמים. משטרת ישראל היא גוף מאוד מאוד בעייתי שעוצר על כל מיני שטויות. זה בוודאי, זה לא פעם ראשונה. בתקופה הזאת, הסיפור של שרה נתניהו, לקחת את זה, זה מראה לי מוטיבציה יתר. מפקד המחוז פה היה רוצה להיות מפקד. מה שגורם זה דבר שהוא ברור, אני חושב פה לכולם, אני מקווה שגם לך. השמאל מסית ויצר תיבת תהודה עם תופים וקריאות של בוגד בוגד בהפגנות האלה בבלפור, ויש פחד אמיתי גם בקרב השב"כ וגם בקרב המשטרה שיצא איזה מפגע וינסה לרצוח את ראש המשטרה. מתן פלג, על מה מדובר? מתוך ההיסטריה הזאת... עצרו אותה לחקירה. לפעמים החוקרים, שנייה, באמת מתחלקים על בננה. אני לא חושב... על הטרדה מינית לשרה נתניהו. הוא מסכים איתך. אבל זה נובע מתוך היסטריה שהשמאל... אבל הוא הכניס ככה משהו לא רלוונטי. כי יצא. משטרת ישראל, נראה לי המלצה קטנה, טפלו במה שחשוב בשטויות. תבקשו ממישהו שיעזור לכם להבין את הסרקזם לפעמים של הטוויטר. אלשך מומחה בלבחור יועצים חיצוניים. וזה יחידת הסייבר. לאלשך נגיע בהמשך. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה. תשארו איתנו, מחכים לכם. כיף שחזרתם, אנחנו הפטריוטים, ואנחנו ביום חמישי, כולם מתארגנים לקראת סוף שבוע, ואיזה זמן טוב יותר יש לנו מלחזור אחורה בזמן ולסכם את השבוע שהיה. אסלאם עליכום ורחמתולה וברכתו. אני נרגש לעמוד בראש המשלחת הישראלית הרשמית לאיחוד האמירויות הערביות. הגענו לכאן נציגים בכירים של ממשלת ישראל ואנוכי הדל בטיסה מסחרית ישירה היסטורית. הגענו לאור יום ולעיני כל במטוס הנושא דגל ישראל ביחד עם ידידינו האמריקאים אשר להם תפקיד מפתח בכינון השלום. מרגש, מרגש, נכון? מתן, מרגש אותך? זה יותר מאירוע השבוע, זה אירוע השנה. בעיניך זה אירוע השנה? כן, בטח, מה זה? פריצת דרך מטורפת. שלום עם איחוד האמירויות. יש לי הרבה גם דברים לומר בנושא שהם לאו דווקא שמחה וססון, אבל בגדול זה מכה מטורפת לאיראן, וזו פתיחה אדירה של העתיד של מדינת ישראל. אורי, אתה התרגשת כי הייתה איזו חמיצות כללית בצד שלך. הגעתי לפה עם דגלים, אתה... אור רקד פה כמעט. צופנו פה יודעים. אני חושב, אני מצטרף למתן פלג, הנה כבר סקופ. זה אירוע היסטורי, אירוע שנה, אין ספק. העובדה שנתניהו, הנה, נותן גם את הכבוד לנתניהו, ניצל את ההזדמנות המדינית, גם עם טראמפ,
וגם את הצורך של טראמפ בהישגים לפני הבחירות שלו, ונתניהו וכל הדברים האלה, דבר חשוב מאוד אסטרטגית למדינת ישראל. אני לא רואה בזה, באמת, כבודו במקומו מונח, אגב, הוא מתחיל להטביע חותם היסטורי, דבר שהיה חסר לנתניהו. תודה, אני אמסור לו, הוא יודע לך. הוא לא, יאיר צופה הרבה פעמים פה בתוכנית. אני רק אגיד את הדבר הבא, זה לא מוריד כהוא זה מהצורך לעשות שלום עם הפלסטינים, או לסיים את השליטה על הפלסטינים, כי זו סכנה לקיום הציוני שלנו. אתה יודע מה, ככה נעשה שלום? אני חושב שהאירוע הכי גדול של באמת, בכל הסכם השלום הזה, ובכלל בכל הסכמי השלום שלנו עם מדינות ערב, קרה השבוע וקצת עבר, לא מתחת לרדאר, אבל פחות התייחסו אליו. הנושא של אישור טיסה מעל סעודיה, הוא דרמטי, כל הטיסות למזרח הרחוק. עד הישראלים עד היום צריכים לסטוס 13 שעות או דרך ירדן או בכל מיני קומבינות. אתה יודע איזה חיסכון זה מבחינת, סתם, מבחינת נוחות, חיי היום-יום שלנו. אני לא חושב שזה זמן להתרגש מטיסות למזרח. זה לא. כי לא יטוסו פה בשנתיים הקרובות, אבל בסדר. אבל זה משהו פרקטי. אתה יודע, כשמדברים על הסכמי שלום ותרגום פרקטי שלהם, זה דוגמה פרקטית לחיים קלים יותר פשוט. חיים קלים יותר לאזרחים. גם מתרגשת, כי אני מתרגשת כמובן מדבר בערבית, והוא מייצג את ישראל, והבחור הזה שנולד בדימונה עוד פעם, שנמצא בפסגה ובאירוע השנה כדי לייצג אותנו, אותי זה ממלא בהתרגשות, ואני סחטן עליו. תראה זקי, בסוף הימין מדבר ערבית. היית? אנא בחקי ערבית כמה. מתן, יאללה. אני תמיד אנחנו מדברים על ההקשר של איחוד האמירויות והשלום ובערב הסעודית וכל זה, ואתם יודעים כמה זה חשוב לי ברמה גם הגיאופוליטית, חשוב לזכור גם את הגזרות הפנימיות של מדינת ישראל. אני תמיד אומר, בסוף צריך לזכור, לא משנה, תעשה שלום עם מצרים, ירדן, ערב הסעודית. בסוף, האויבים מבפנים הם הכי מסוכנים, התנועה האסלאמית. כל אחד ישיר מה שבא לו. באמת? אז פעם הבאה לא יגיעו לבחרדים ופלסטינים, לא ככה נראה שלא בנוער. יגיעו ושישירו את השירים שלהם. באמת? אני כשאני שר את זה, אני רוצה לראות אם היה חוגג את פלסטינים, זה היה סבבה. האמת שגם סבבה. אחד. פספס, הייתם על הפגנות בלפור, אבל במיקרוסקופ, על ויכוח, על האם מותר לשיר את ההמנון בהפגנות בבלפור או לא. עכשיו רגע, נמצא פה חרדי שלכאורה שירת ההמנון פוגעת בו. הם אכלו את ההטרלה של השבוע, הגיעו קבוצה של חסידי ברסלב, שמוכנים להשאיר לך הכל, כל עוד יש להם מגפון וטנדר להסתובב איתו ברחוב. הגיעו בקטע... עם טרנס. רגע, אני אדכן משהו שלא ראו בתקשורת, הם גם המשיכו לעול של ביבי והבטיחו שהם יתמכו בביבי, רק שיסדר להם את הטיסה לאומן, שאתה איזה... ומיד חיבקו אותם, ראו חרדים מגיעים סוף סוף להפגנות, התלהבו ולשיר, להתחשב בהם, לא מפריע להם המנון, זה בסדר, תשאירו התקווה, אולי לפלסטינים זה מפריע. בואי נגיד לך את האמת, לא חושב שבאמת היה אכפת לו. אולי זה פוגע באמת בשמאל, כל הוויכוחים האלה על המנון. אני לא חושב שבאמת היה אכפת לו מהחרדים, אני אומר לך ברצינות, לא דיברתי איתה, בעיקר הפריע לנושא לדעתי של הפלסטינים. אני חושב שזה, להגדיר את זה כוויכוח, כל כך סחטן על ערוץ 20 שמוצא איזה אחת שאומרת שם או משהו כזה. פה בערוץ אתה תמצא דברים חשובים, לא כמו השטויות. יפה מאוד, כל הכבוד לכל הערוץ. השטויות שיש בערוץ 12, לא, כשהם מפטרים פקיד ופותחים איזה מהדורות. אני מאלה שגאה מאוד בהמנון שלנו, הגם של ההמנון שלנו, אני יכול להבין למה יש קבוצות בציבור הישראלי, ואפילו בעם ישראל, שלא יכולים להתחבר אותם. אני לא מבין של כל מדינה. קודם כל זה נוער אשכנזי. וגם כל המנון של כל מדינה. זה נוער אשכנזי. גם בהגייה שלו. אני בטוח שזה מה שמפריע לך. אני רוצה להגיד שאני רוצה... אני לא נפלא, אני אומר, אני מתרגש שאני אשאר אותו. גם ערבים צריכים לשמוח ממנו. טוב, אני חושבת שהטייק הזה פשוט חושף את המלכוד של השמאל בצורה הכי הכי ברורה שיש. כי מצד אחד הוא נורא נורא רוצה להגיד, אנחנו גם פטריוטים, אנחנו גם אוהבים את המדינה, ומצד שני לא, אבל יש לנו את החברים האלה, הפלסטינים, מה אנחנו עושים איתם? והם כל הזמן, הם לא יודעים איך לאכול את הדבר הזה, וזה ממש בתמצית הבעיה. לא, זה נכון, אבל זה מלכוד. אבל אין בעיה, זה מלכוד. זה לא כזה שטויות בעיניי. אני קצת מרגיש שאני... יש לי פה מעורבות מאחורי הקלעים, כי בזמן של תשעה באב, אתם זוכרים, בצאת תשעה באב, הייתה הפגנה של הימין מול השמאל בבלפור, ואני נורא רציתי, כי זה תשעה באב, שישירו באותה שעה את התקווה, חשבתי שזה השיר הכי קונצנזואלי, ודווקא בשמאל, והגעתי למנהיגים שם של המחאה, אמרו לי, תשמע, זה שיר שנתפס כימני, וזה לא ישתפו איתך פעולה, ולא ישתפו איתך פעולה, ולמרות שדווקא גיליתי רצון מצד חבר'ה מהמנהגה שם, לא הצליח. שיר שנתפס כימני. פתאום,
נוצרה אווירה של הקדמת הבחירות. פתאום גיליתי פנים אחרות של שאול מרידור, שחבר לשורשים שלו, לשורשי המשפחה, לשמאל הקיצוני, לקו האנטי נתניהו, ששונא את ראש הממשלה ורוצה לפגוע בו ולהפיל את הליכוד. ואז מרידור התחיל בהתבטאויות פומביות, בכנס הרצליה, בתדרוכים, בהדלפות, במגעים שידענו עליהם, הוא חבר לאופוזיציה כדי לפגוע בממשלה, לנסות להפיל אותה ולפגוע בה לקראת הבחירות. הדבר הזה לא דבר שהייתי מוכן להסכים לו, ולכן, ברגע שנקבע שאין בחירות, אני נפגשתי אתמול עם היועץ המשפטי לממשלה, והודעתי לו שאני מתכוון לפתוח במהלך לפיתוריו של שאול מרידור. הגיע מכתב התפטרות חפוז, מבועל ופוליטי, עם שקרים בוטים. עם כל הכבוד לאירוע השנה שלכם, אירוע השנה שלי, הוא ללא ספק עזיבתו של שאול מרידור. ללא ספק. אירוע השנה. אירוע עשור, יש יגידו. אם תשאלו אותי, מתן, אני מבין שאתה פחות חושב. כן, כן. תשמע, זה אירוע יפה ודרמטי, כי היה פה סיפורים כמו טלנובלה פוליטית. ובסוף זה אירוע השבוע, לא אירוע השנה. טוב שהוא פוטר, התפטר, התפוטר, כמו שאומרים. רבים באנשי התקשורת גם אומרים שהוא הדליף באופן מגמתי כל הזמן. טוב ששר האוצר העיף אותו. תראה, זה היה מאוד מעניין, כי אם יש מישהו שהוא ליברלי ימין, זאת אומרת, בדעות שלו כלכליות, זה אותו שאול מרידור. ודווקא הוא קיבל גיבוי מכל מיני אנשים בשמאל, וזה היה מאוד מאוד מעניין לראות את הדבר הזה. כי הוא הפך כאילו אנטי-ביבי. כן, אבל זה היה, טוב, עוד פעם, זה הכל מפוזיציה. זה היה מאוד מעניין. הסיפור הזה של אגף התקציבים, אני קצת מבינה בו, כי אני עוסקת בזה. יש פה עכשיו רצון של ישראל כץ פשוט לעקור מהשורש את אגף התקציבים, למצוא כל מיני דרכים כדי לעקוף אותו. אבל למה שאול מרידור לא לקח אחריות על הדברים שהוא עשה? שהוא מנע מעזרה מהירה הרבה יותר לעצמאים? לא, ברור. הוא פגע במדינה. אורי, אבל לא התחרפנו קצת. בשר, למשרד, רוצה להיפטר מפקיד שאמור לממש את המדינות. לא הייתי דואג לשאול מרידור, נתחיל מזה. גם אני לא. נערי האוצר, מה שמכונה, הם מוצאים את עצמם הרבה מאוד, מהר מאוד, באחלה תפקידים, מכניסים הרבה יותר מאשר מסכורת שירות הציבורי, ואני גם מסכים עם ללי, מדובר באדם שההשקפות הכלכליות שלו, לא, אני לא כל כך חותם עליהן, ואני גם מסכים עם מתן, עוד פעם היום, זה מתחיל... לא סוציאליסט. זה שיש למשרד האוצר חלק בכישלון הכלכלי, בטיפול בקורונה, כמובן, הקברניט הוא מספר אחת, אבל גם למי שאמור על הדבר הזה. והקברניט הוא נתניהו, רק שיהיה ברור. לא חשבנו אחרת הרגע. אוקיי. עכשיו, לגבי מה שכן מדהיג פה, זה שיש לך מצד אחד יאיר נתניהו שמצייץ דברים, באמת, ממש מכוון בכוונת אדום, אינפרה אדום כזאת, כוונת אדומה על שאול מרידור. מה לעשות? לא, גם הוא צופה בתוכנית. אני ספרתי פעמיים. הוא צופה בתוכנית והוא חסר אותי בטוויטר, הוא צריך לשמוע אותי בדרך אחרת. נכון. אז הסימון כוונת הזה, ההשתלחות האישית, הפרסונלית, וגם ישראל כץ פה, שדיבר על משפחה של מרידור, משפחה יוצאת החוצה הרבה לפני ישראל כץ. במכתב ההתפטרות שלו... משפט. רגע, שנייה. ברוך שפטרנו, האירוניה היא שאבא של דן מרידור כשהתפטר, התלונן שבגלל פקיד נתניהו הלך אז עם פרנקל נגדו. עכשיו הפקיד הוא זה שמתפטר. וואלה. כן, אירוע דרמטי. עוד אירוע, אגב, שפחות עסקו במהדורות המיינסטרימיות, משום מה, אולי כולם יצטלב טוב. אורי, דעתך? תראה, אני עוקב אחרי, בטלגרם, אחרי ערוץ שנקרא אבו עלי אקספרס. אני ממש מציע לאנשים לעקוב אחריו. מביא דברים מאוד מעניינים שם. הוא הראה איך בעולם הערבי, הפלסטינים כאילו התגאו בגבורה כביכול של אותו נער, והעולם הערבי אמר, מה אתם מתגאים? הרי תוך שנייה יכלו להרוג את הנער הזה. זה מראה כמה החיילים הישראלים הם מאופקים, וזה עושה לכם שירות גרוע. גם את זה צריך לזכור. אני לא חושב שעל כל דבר כזה, אני שמעתי כל מיני התבטאויות מאוד מאוד בעייתיות מצד פוליטיקאים, ואגב, ורוני דניאל וכל מיני כאלה, צריך להרוג, צריך לראות. נכון, נכון. החייל הזה... החייל הזה יותר אמיץ מאשר מי שישר יורה. לא להרוג, אבל יש עוד... לא אמיץ, הוא לא אחרי. רגע, יש לי עוד וידאו שיראה אולי מה שהיה צריך לקרות באירוע כזה. כולם אחורה! כולם אחורה! אחורה! אחורה!
מתן, שני מקרים שונים, פה הציגו גם את אותו בחור שזה פלסטיני תמים, מדובר בפרובוקטור, אבל מה דעתך גם על הסרטון הראשון? אז קודם כל, באמת חשוב לזכור שפה זה פרובוקטור, הוא התחפש לערבים מסורתיים, זה בכלל לא נכון. עכשיו, צריך לשים פה לב לשני דברים. קודם כל, אותם חיילים שזרקו עליהם אבנים, זה באמת תופעה מתמשכת מאוד של ארגוני השמאל הקיצוני שנלחמים חיילי צה"ל עם מצלמות ובבג"ץ כל הארגונים האלה באמון של ממשלות זרות קושר את הדם של החיילים ולכן צה"ל נראה ככה עם ידיים קשורות. מצד שני, okay. זה לא חוכמה להאשים רק את השמאל הקיצוני האנטי-ציוני, אלא אני חושב שגם החיילים בשטח היו צריכים לפעול בצורה יותר טובה. אף אחד לא היה, לדעתי, פוצה פה. אם החייל הזה, או מישהו מהם היה יורה באוויר, או לפחות כדור ברגל, לא היה קורה כלום. נו באמת, כדור ברגל, לא אתה נראה. ואגב, אימון זר, הבא להורגך, אורי, הבא להורגך, כשמישהו מרים עליך אבן כזאת וזורק עליך, כדור לראש, אין שפה אחרת, אין אדם בעולם שלא יבין את זה אחרי כל המחאות ויפי הנפש. אדם שמרים עליך אבן כזאת לזרוק עליך, כדור לראש מיד. אין שפה אחרת, אתה בא להורגך, השכם להורגו. אני רק שחרר. אין, כל הסיסורים האתיים, רק אותנו מחלכים באתיקה. לא הייתה סכנת חיים. חייל אמריקאי היה יורה בראש, חייל רוסי בצ'סקי היה יורה בראש. סכנה לעין, זה לא מספיק. חייל ספרדי, חייל אנגלי היה יורה בראש, בלי לחשוב במים בכלל. מה זה דבר הזה? הוא היה עמלה. תסכם רק את החיים הישראלים מסכנים, הם צריכים להיות נחמדים. חייל אמיץ פרסומות אחרון, תשארו איתנו, פטריוטים, כיף. הפטריוטים, איזה כיף שחזרתם אלינו, ועכשיו משהו קצת יותר אופטימי. אמרות משתעלות והולכות לישון כבר ראיתי נח לי אלי ואולי זה רק נדמה לי עוד חמסין נשבר אתמול גם החופש הגדול. אתה לא תפריע לי בזמן נדנוד, אוקיי? פה מי זאת? חווה אלבשטיין באמת? כן, זה יופי. אבל הן באמת משתעלות המורות בשיר? אני מניח שכן. מי שלח פה ילדים למערכת החינוך? כן, נו, איך התחושה עלה לי? התחושה טובה מאוד, בגלל שיש לי שני ילדים, יש לי שישה ילדים, אבל שני ילדים בגיל חינוך, והם היו אמורים להיות יומיים בשבוע בלבד, והמועצה, בתי הספר, היישוב, כולם עבדו מאוד מאוד קשה, והם לומדים חמישה ימים בשבוע, וזה לא היה פשוט, הם פשוט עשו מזה, הם עשו סודוקו בעצם, זה היה צריך להכניס, לא יודעת, את כל המערכת בתוך, הם השתלטו על כל המבנים ביישוב, כדי לאפשר לילדים ללמוד חמישה ימים בשבוע, מבחינתי. אולי זה עוד ירד, אני לא רוצה לבאס. אתה רגוע? אתה רגוע? אני מעברי מזל, אני מודה, גם הילד שלי שעלה לכיתה ה' וגם הילדה שעלתה לכיתה ג' בבית ספר, אין להם שיעורי זום. אני מבין שהילדים שהם בבית עם הזומים, מטפסים על הקירות, ההורים סובלים, וליבי עם ההורים האלה. יש לי חשש שזאת תהיה שמחה קצרה מאוד, וזאת תהיה שנת הלימודים הכי קצרה ever, תתכונן. שיהיה סגר במערכת החינוך. תרעננו את הזום, מה שנקרא. זקי, שלך בגן כבר? לא, לא, יש לי... שלי בת חצי שנה, אז לא, היא בבית עדיין. והגדולה של תמר, שהיא בת 14, התחילה כיתה ט'. והיא בזום? בזום. האמת שהיא בכיתת מכוננים, אז הם בקפסולה בהגדרה, היא מעט מאוד בזום. השמאלנים האלה, מכוננים כולם. ואגב, יש להם עמדות פוליטיות בנושאים מסוימים, אבל היא לא כל כך פוליטית. היא לא כל כך פוליטית, אבל היא עברה. היא מתביישת להגיד לך שהיא ימנית, היא מתביישת להגיד לכם שהיא ימנית. יעבור לה, יעבור לה. טוב, אני מניח שכולם פסימים כמוני, נכון? זה ייגמר מהר לסיפור הזה, נכון? כנראה, לצערי. בסדר. נקווה שלא. אז חבר'ה, אפשר להתקדם ולתקתק. מוכנים? יאללה. מוכנים. יאללה, לתקתק. אני קורא לפרופסור גמזו. הוא עשה כבר כמה טעויות בהקשר למגזר החרדי, האחרונה שבהן בסוף השבוע כשהוא תקף את הרב קניאבסקי. לא מאוחר. איבדת אומנם את האמון בציבור החרדי, אתה עדיין בתפקיד, תנסה להציל את מה שיש. תתנצל בפני גדולי ישראל שפגעת בהם, תנסה לסדר לחסידי אומן איזשהו פתרון חלקי אפילו, משהו שירה שבאת לקראתם. אל תדחוף את הערים החרדיות בכוח בצורה מאולצת לאזור האדום. תתנהל בצורה נכונה, גם הציבור החרדי יחזור להאמין בך ויתן לך את מה שאתה צריך בשביל לגמור את הסיפור הזה בעזרת השם.
השבוע נתקפתי גם מימין וגם משמאל. הסיבה, נחל האסי. אני כתבתי פוסט מאוד מאוד כועס, גם על החברים שלי מימין שנטשו את המערכה הזאת, חוץ מכמה בודדים צדיקי יסוד עולם, כמו קרן ברק מהליכוד, וכמובן שס ומשה ארבל בראשונה שמגיש בגט לנושא, אבל גם משמאל, בגלל שאמרתי שיש שם טרמפיסטים שרוצים להיכנס לתוך המחאה הזאת כדי לקחת אותה לידיהם. אני, סליחה. שלום, אני הקשבתי באיזה... אני קשור למה שאבי אמר, אני פונה מפה לאחי החרדים. אני חושב שההתקפה שלכם על גמזו, ההתקפה שלכם על כל הרב קנייבסקי וההנחיות שלו שדיברו פה בתחילת המשדר, כל הדברים האלה. חבר'ה, אתם מביאים על עצמכם את הכעס עליכם. תבינו, אין דבר כזה. אני, לדוגמה, חושב שלא צריך להיות עם מסכות בחוץ, אבל אני הולך עם מסכות בחוץ, כי זה מה שנאמר. תלכו אחרי ההנחיות, יש קורונה משתוללת בחוץ, אל תעשו דין לעצמכם. חברים, אל תעשו הכללות. לא כל המפגינים בבלפור אנשים טובים. בשבוע האחרון אנחנו רואים תופעה שיותר ויותר חבר'ה מבלפור, אנרכיסטים, יורדים לבקעת הירדן, יורדים ליהודה ושומרון עם מצלמות והולכים להציק לחיילים. ולכן אנחנו קוראים מכאן לכל אחד שיש לו קצת זמן פנוי, להיכנס לאתר של אם תרצו או לפייסבוק, להירשם, אנחנו צריכים עוד ועוד צלמים שיבואו ויתעדו אותם וירחיקו אותם מהמתיישבים ומכוחות הביטחון. זהו, סיימנו, אבל, מושב לעצים לא תשב, צריך איזה דבר תורה, קדימה, גרינצייג, תן לנו אותו. אני אספר לך, יש בפרשת השבוע שלנו את הכללות, את כל הערורים. אז שמעתי מהרב, האדמו"ר, הרב ישעיהו פינטו, רעיון מאוד יפה, הוא אומר שבשם רבותינו הקדושים, שזו סגולה להינצל מכל הרעות והכללות, דווקא הוא מצטט גמרא, אני אקריא אותה, גמרא יפה, רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים כללות שבתורת כהנים, קודם עצרת, ושבמשנה תורה, זה הכללות שלנו, שבחומש משנה תורה, קודם ראש השנה, למה? אמר אביי, כדי שתכלה השנה וכללותיה. זה בא לתת לנו איזה סגולה כזו, שמי ששומע את קריאת התורה השבוע, את כל הכללות, זה תכלה לו שנה וכללותיה, ובעזרת השם תחל שנה ובריחותיה. אחרי סוכות, וזאת הברכה. ועם כל הכבוד, יש לי עוד חצי דקה, ללי, איזה קטנה שלך על הפרשה? אה, ככה, זה לא יפה. לא, כי את התלוננת פה שנותנים רק ל... לא, אני רוצה להגיד משהו על הסיפור של התקיעות שופר, זה לא קשור לפרשת שבוע, אני מצטערת, אני למדתי מהרבנית ימימה מזרחי, שבעצם התקיעות שופר הם זכר לבכי של שרה אימנו, כשנודע לה שיצחק, היא חשבה שיצחק נפטר, ואני אומרת, והיא בוכה, היא בוכה, היא יודעת בעצם בנבואה שהוא לא באמת בוכה, אבל היא לא מוכנה, היא אומרת לקדוש ברוך הוא, לפעמים הצרות הן יותר מדי, צריך לעשות, לשים לזה סוף, ואז היא בוכה ובוכה ופורחת את נשמתה כדי להגיד להשם, תשים לצרותינו די. אמן. מאוד יפה, אני גם מדבר על פרשת השבוע שלי, והיא פרשת השנה שלי. חבר'ה, אני אשים את זה בשידור, כי אני מרגיש שמעט מאוד אנשים, אני נתקל יותר ויותר אנשים שלא הולכים בזה ומזלזלים עם זה. אז רק בשביל לשים ליות, אני אומר לכם, אני בכל מקום סגור יושב עם זה, שימו מסכות, זה חשוב, זה מציל חיים, תישארו עם זה, כל מקום שאתם יכולים. סגור בבוקר, אנחנו יכולים להגיד את זה אחרי 10 ימים בבית, שלא הייתם תפסים. לא, אני אומר לך, אני הסתובבתי בבקשה, תשימו מסכות, זה מציל חיים. יאללה, תנו לו, תפרגנו לו, יאללה, אין לי את זה פה. שיהיה אותו, אני מתקשר למה. כולנו מסכימה. חבר'ה, היה כיף איתכם, תודה ללי, תודה למתן, תודה לאורי, תודה לאבי, היה כיף. אנחנו עוברים לבוס גולן, שמשדר הישר מכיכר הבימה.